ונאמר עכשיו שלום למוישי כהן, מנכ״ל יד שרה. שלום, ערב טוב לך, מר כהן. שלום וברכה, ערב טוב לכם. יד שרה, אנחנו יודעים, כל השנה עסוקה במשימה החשובה והגדולה של טיפול בחולים, בעיקר באמצעות העברה של ציוד רפואי לבתי חולים. ואיך אתם מוצאים את עצמכם במשבר הזה? אכן, אנחנו מכירים את האמרה, מה שעובד בשגרה עובד בחירום, ואנחנו כרגע בשעת חירום. ובהחלט, יד שרה 45 שנים כבר פועלת בתחום ציוד רפואי. אנחנו כרגע נמצאים בעיצומו של קמפיין מאוד גדול להציל עוד ועוד אזרחי מדינת ישראל. אנחנו יודעים שהיום החמצן במדינת ישראל נגמר, כפשוטו. אנחנו במבצע ארוך שאנחנו הצלחנו להביא כמות גדולה מאוד של אלפי מחוללי חמצן, מאות מכשירי הנשמה לא פולשניים, בלוני חמצן, מיטות בית חולים. באמת, זו בשורה למדינת ישראל, בשורה מאוד מאוד גדולה. כלומר, אתם בעצם מנצלים את הקשר היומיומי שיש לכם לאורך כל השנה עם אותם יצרנים, עם אותם מפעלים ברחבי העולם שמהם אתם קונים ציוד, דווקא בימים האלה שהציוד הזה הוא כל כך נדרש, כל כך חיוני כאן. ממש כך. היום אנחנו יודעים שהמצב של לייבא ציוד רפואי היום בעולם, רבים היום מדינות, רבות על כל בלון, על כל מחולל חמצן. וכששואלים אותי איך יד שרה מצליחה, אז אני עונה, תשאלו סיני מי זה הרב אורי לופוליאנסקי. המייסד של יד שרה. שנים רבות אנחנו בתחום, ולכן אנחנו יודעים ויכולים היום להתמודד, כן, גם מול מדינות, להצליח להביא לאזרחי מדינת ישראל חמצן. זה בנפשנו ואנחנו עושים את זה, אבל לא נוכל לעשות את זה ללא העזרה של הציבור. אנחנו נמצאים בעיצומו של קמפיין, כמו שאמרתי. אנחנו זקוקים לעזרה של אזרחי מדינת ישראל. תרומות כדי לקנות את הציוד הזה. ממש ככה, תרומות. אנחנו בסיוע של רכש של 10 מיליון דולר. כן. אנחנו חייבים את העזרה של כל אחד ואחת שיכול ומסוגל. 10 שקלים, 50 שקלים, 100 שקלים. כל שקל הולך לקצת חמצן. מעבר לזה, מר כהן, המדינה לא נמצאת איתכם בתיאום. הרי אמרנו, אתם נמצאים בקשר יומיומי עם אותם גורמים, עם אותם יצרנים ברחבי העולם. לא משתמשים בידע שלכם, בקשרים שלכם, כדי להגיע לאותו ציוד רפואי שאנחנו זקוקים לו בימים האלה? שאלה מצוינת. המדינה מטפלת בתוך בתי החולים, והיא באמת מספקת לתוך בתי החולים, חמצן, מיטות וכדומה. כן. יד שרה פעילה בעיקר בבתים. יד שרה היום, ללא קשר לקורונה, למעלה מ-6,000 חדרי אשפוז יש לנו בבית. ולכן אנחנו, יש לנו היום את היכולת לעשות את זה, לשאלתך. היום אנחנו בקשר עם צה"ל, עם גופים טכנולוגיים שבאים אלינו ואומרים, בואו יחד נחבור ונרכיב יחד מכונות הנשמה, ועשינו את זה. אנחנו בימים האחרונים, ב-48 שעות האחרונות, העברנו לא מעט מכשירי סיפאפ, ביפאפ וכדומה, כן. לכל מיני גורמים כאלו ואחרים, שבאמת כדי להגדיל את כמות מכונות ההנשמה היום. למעשה, יש לכם יכולת להקל את העומס בבתי חולים, באופן הזה שבו אתם מספקים את אותו ציוד רפואי שחולה זקוק לו בבית החולים, במידה וכמובן זה אפשרי, לקיים את הטיפול בבית, כאשר אנחנו מדברים על ציוד מאוד מאוד מורכב, ובכך להימנע מהעומס שאנחנו כל כך רוצים להקל על בתי החולים בימים. בוודאי, זה מה שאנחנו עושים כל השנה. כמו שאמרתי, יד שרה זה הבית חולים הגדול ביותר היום בארץ, למעלה מ-6,000 חדרי אשפוז. ובהחלט אנחנו מורידים את הלחץ הגדול מבתי החולים, גם בשגרה וגם היום. בתי חולים היום, מה שלא חייב, לא נמצא בבית חולים. אנשים נשלחים הביתה. אדם לא יכול להגיע הביתה ללא מיטה, מנוף, מחולל חמצן, או הפני הקרד, או כל מה שהוא צריך לצורך לנשום, הוא לא יכול לעשות את זה. ואכן, הלחץ הגדול שבתי החולים יורד בזכות יד שרה. וכאן המקום להודות למתנדבי יד שרה. כן. שעושים באמת במשך כל השנה, ובמיוחד בימים אלו, מגיעים לסניפים, נותנים שירות, נעזרים, אבל אני חוזר שוב. כל זה ללא התרומות. אז כל מי שיכול בגוגל, יד שרה, להקיש, לתרום, או כוכבית 644, אנחנו חייבים את העזרה של אזרחי ישראל. יש חשש שבעקבות הקושי של המגזר העסקי, שאנחנו יודעים, תורם לא מעט לארגונים, זה הולך להיפגע עכשיו, העובדה שהמגזר העסקי מצוי בקשיים בגלל הקורונה, הולכת בראש ובראשונה לפגוע בעניין של התרומות, אני יכול להגיד. בוודאי, בוודאי. אבל יאמר לזכותם של באמת ראשי המשק, מוריס קאן, מר אהרון פרנקל,
בנק הפועלים, באמת חברו קבוצה גדולה מאוד של בעלי עסקים, שאמרו למרות הכל, כן. אנחנו מבינים שכרגע מדובר בהצלת חיים. חייבים להציל את אזרחי ישראל. ולכן כולם, באמת כולם, באים ומצטרפים היום לארגון הענק הזה, לארגון הגדול הזה, להציל חיים. אבל אין ספק, זה ישפיע על התרומות, ולכן אנחנו שוב פנים לציבור, תעזרו לנו, גם בסכומים קטנים. מוישי כהן, מנכ"ל יד שרה, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה לכם. תבורכו על העבודה. תודה רבה.